והיא מקץ של 200 ימים. ופרעה חולם. אבל איפה חולם? זו השאלה. והנה עומד על היאור. אז הגאון חידה כותב שיש קשר בין החלום של פרעה לבין ימי החנוכה. בימי החנוכה אנחנו אומרים מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, ורשעים ביד צדיקים, וטמאים ביד טהורים, וזדים ביד עוסקי תורתך, כנגד חמישה אנשי תורה. אז נמצא שזה לא הולך לפי מי שגיבור ומי שחזק ומי שיש לו פצצת אטום. זה הולך לפי מי שהוא צדיק ויש לו תורה ויש לו זכויות, כי העולם שייך לקדוש ברוך הוא, לא שייך להם. אז ככה היה הפרות, מה ראה פרעה? ראה פרות רעות, צנומות, נכון? היו צנומות, עשו דיאטה, אבל הגזימו, קיבלו אנורקסיה. והפרות האלה בלעו את הפרות השמנות. ומחי מדהים שפרעה, שהוא סמל המחזאים שממציאים כל מיני סרטים בדיוניים, אומר, לא ראיתי כהנה בכל ארץ מצרים לרוע. אז, וזה בדיוק מה שעשה הקדוש ברוך הוא פה. 5,000 חיילים, השמונאים היו, בהתחלה היו 17. מי היה הראשונים, אה? מי היה הראשונים? מתתיהו וחמשת בניו. השמונאי ושבעת בניו, השבע בנים, והם זקנים היו, מתתיהו היה זקן. הוא צעק רק מן השם אליי, ואסף את כולם, הוא גייס, ראש אקה הוא היה, אגף כוח אדם. ואילו השמונאי בא מצד שני, שלח את שבעת בניו, עם חמשת בני מתתיהו, 12 מפקדים, הלכו, גייסו 5,000 יהודים. וה5,000 האלה גירשו 1.5 מיליון רומאים. אתם יודעים מה זה? 1.5 מיליון רומאים. דבר שלא היה לו תקדים היסטורי. ועל הכל, שבנו את המקדש מחדש. תיארו אותו, ומצאו את פח השמן, והנס הגדול, א', שפח השמן בכלל נמצא, והיוונים לא תימאו אותו, מצאו אותו חתום בחותמו של כהן גדול. ובית, שהפח הקטן הזה, הוא לא לקח הסביבון, זה הילד, יצא ידי חובה. אז הפח הקטן הזה, הוא הספיק לשמונה ימים, היה בדיוק בשביל יום אחד. כי כך היה הכהן מכין מראש, שמן לממה, ליום שלם, לכל השבע הנרות. אז זה היה חותם את זה, שזה טהור. למה? אז היה בתארה, בית המקדש, הכל מתנהגים בתארה. אם נגע בזה תמה, תמה מת, או תמה שרץ, או תמה בכל אחד התומות שכתוב בתורה, יש 7 מיני תומות, גמרנו, השמן הלך, אי אפשר להשתמש בו, רק לחולין, אבל לקודש אסור. אז אם כן, כל הניסים והנפלאות האלה היו בגלל שאמר מי להשם אליי. לכן היה פה נס גדול, והיא מקץ שנתיים ימים, על זה אמרה הגמרא, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מפתחו. יוסף, כמה שהיה צדיק, תראה התורה לא מחפה על אף אחד. יוסף צדיק וכל העולם עומד עליו, אין כמו יוסף. הוא יסוד הקדוש, הוא עליו השלום, כל מה שהעמיד את העולם, בכל זאת הקדוש ברוך הוא לא ויתר לו. מה הוא אמר? כי אם זכרתני איתך והזכרתני. על כל זכירה 12 חודש קיבל. הרי מאיפה למדנו? נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. אם אדם איבד איזה כלי, אז מכריז עליו 12 חודשים. מכאן ואילך, לא חייב יותר להכריז.
אותו הדבר לא עליכם המת, קוראים עליו קדיש, שני מה... לא יודע מה העניין, מה הסוד הזה. כולם רוצים כל כזה, ואתה לא יודע למי לענות גם, זה גם בעיה בהלכה. אז קוראים קדיש, 12 חודש, לא יותר. כך כתב רבי יצחק בן גיאת, והביא אותו הרמב"ן להלכה בתורת האדם, שאין זה בשורה דרך ארץ לקרוא על המת רק עד 12 חודש ולא יותר. למה? 12 חודש פותן את הפנקסים שלו. אחרי זה, די. אז אם קוראים קדיש ומזכירים אותו, דנים אותו מחדש. לכן לא יזכירו אותו רק 12 חודשים. אז יוסף אמר, זכרתני והזכרתני, נוספו לו שנתיים נוספות. היה לו רק 10 צריך להיות, בסוף ישב 12 שנים בכלא, בעוונות רבים. אז זה אומר, לכן אמר, גם זאת עשו וחיו. זאת, היום אנחנו בזאת חנוכה, נכון? זאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו. וממציאים כל מיני איזה דברים, גלים. כל המחשפים יצאו מהמערות וממציאים לנו דברים. העיקר, זאת חנוכת המזבח. זאת, ראשי תיבות, זן א' ת'. זה שלושה ימים, שלושה מצוות שהיוונים, גם הרומאים, רצו לעקור. זן זה כנגד שבת. היא יום השביעי, שבת ואי נפש. א' זה ראש חודש. ות' זה ברית מילה. איך ברית מילה נהיית אותה? ידידיה, איך יכול להיות ברית מילה נהיית ת'? הת' של הברית. מה, מה? הת' של הברית. ת'? של הברית. אז אם כבר תעשה מילה, תו של הברית. אלא התו הוא האחרון מהאותיות. אז מה יש עם הוא האחרון? כתוב וחותם עוד ברית קודש. אז איך כתב? צאב חתם בעוד ברית קודש. תו זה החותם של כל הקפבית אותיות. אז לכן זה ברית מילה, בא לרמוז, זאת עשו והיו. לכן היה שנתיים ימים. שנתיים ימים, הוא אומר, תדע, החיים של האדם כמו שנתיים. והשנתיים כמו יומיים. הנה, מתי היה פסח? אתמול. ראש השנה, היום בבוקר היה. אני יודע מתי, כל אף, כחץ מיעוף, אתה לא יודע. אז אומר, האדם לא עליכם, שעה שבא מלאך לקחת אותו, חוץ מכם, אז אומר לו, עכשיו אני נולדתי, מה תשאיר אותי? אומר, מה קרה לך? אתה זה נגמר. אז הוא אצלו, איך אמר שלמה, גם אם יחיה 1,000 שנים, היה בעיניו יום אחד. אז זה שנתיים ימים. שנתיים ימים פרעה חולם. יש עוד דבר מעניין שבסוף הפרשה תמיד תוצא הדעת אם היא ארוכה או קצרה, תראה כמה תיבות יש בפרשה. אז למשל, פרשה שעברה הייתה יחסית לא ארוכה. 112. קיה פסוקים, יבוק סימן. ואילו בפרשת מקץ, בואו נראה בסוף מה הם כתבו, היה העורך של החומשים, היה כותב לכל פרשה מספר הפסוקים שלה. מה כתב? קוף מם וב פסוקים. 146. יחזקיהו סימן. אמציה סימן. והיה לי עבד סימן. ממשיך ואומר, בתיבות, אף פעם לא כתב תיבות. פה הוא כתב תיבות. 2025. 2025 מילים יש בפרשה. מה הוא רצה פה? למה הוא כתב את התיבות? אז אומר הגאון חידה, זה בא לרמוז על חנוכה. תמיד יוצא מקץ בחנוכה. שנה יצאה מוצאי חנוכה.
שנה מעוברת. כן. לא יודע מה קרה השנה. כי שנה לא מעוברת, שנה הבאה. השנה הבאה שמיטה. שנה שישית. אז יצא לנו, בדיוק יוצא יום שישי. יוצא חנוכה, יוצא יום שישי, נכנס שבת, נכנס שבת. אז בדרך כלל זה יוצא בשבת, וההפטרה גם של של הזה, של זכריה. אז הפטרה בזכריה. אבל השבת אנחנו נפטיר הפטרת מקץ, לא זכריה. למה? כה אמר השם על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. למה שמה נרבז? מכירת יוסף. המכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. הם מכרו את יוסף 20 כסף וקנו בזה נעליים לכולם. גם לראובן נתנו לו. ולא אמרו לו מה, ראובן לא ידע שהם מכרו אותו. אבל אמרו לו, זה אנחנו בעסקים, עשינו איזו עסקה והרווחנו. אז הנה אתה שותף איתנו, הוא הלך לאבא שלו וחזר, הם נתנו לו את שתי מטבעות שלו. אז בקיצור הדברים, מה העניין? אומר הרב חידה, 2025. 25 זה כ"ה בכסלו, כ"ה. 2000 זה שמונה, כמה נרות הדלקנו הלילה? שמונה נרות, הלכה כבית הלל, נכון? שמונה נרות. שמונה פעמים נר, נר יוצא 250. ארבע פעמים נר יוצא 1,000. שמונה פעמים נר יוצא 2,000. אז זה בדיוק מספר הפסוקים שיש לנו בפרשתנו, פרשת מקץ. אז זה אמר במדרש, קץ שם לחושך. מה זה קץ שם לחושך? יש לכל תכלה, ראיתי קץ. אנחנו כעת בגלות. יש כל פעם בחירות, כל חודשיים. עוד מעט יהיה כל יומיים. כל חודשיים בחירות, אבל עוד מעט יבוא מלך המשיח. די, נגמר. חלס. מקלטה מלכות ערב רב, עכשיו צריך מלכות ישראל. חוזרת מלכות בית דוד, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו אחרים את כבודו. כבר לא יהיה רחוב בלפור. יהיה רחוב בלפור? לא ז'בוטינסקי ולא בלפור ולא שום דבר. ולא אחד העם. מה, מה? אין, יהיה רחובות של גן עדן, מה קרה לך? רחובות של גן עדן. אברהם אבינו, יצחק אבינו. כמו בבאר שבע, היית פעם בבאר שבע? שם הרחוב, אברהם אבינו. פה אין, יש אברהם מאפו. מי זה אברהם מאפו? לך תדע. מאפו, באיפו, בחיפו. אברהם אבינו, אין. ראית ידידיה? אתה ראש העיר, העוזר של ראש העיר, וככה, וזה, כן. כן, נכון. יש שם ירידה, כן. בקיצור הדברים, אז ויהי מקץ שנתיים ימים. אז מה למדנו עכשיו? איפה היינו? אה? קץ שם לחושך, בראבו עליך. אז אומר הרב חידה, מקץ זה ראשי תיבות, ממון כל צום. ידוע, יש שלושה דברים שמביאים את הגאולה, והם סימנם צום, כל, ממון, ואותו מספר. כל אחד 136, קלו, כל. 136, שלוש פעמים 136, יוצא 408. זאת. זאת עשו. לכן אמר, איך אמר שמה, איש בער לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בער, כמה יוצא בער? 272, פעמיים כל. איש בער, הוא לוקח רק שניים. לא ידע. למה? כי הוא כסיל לא יבין את זאת. צריך לעשות זאת. שלושה דברים. צום, כל, ממון. אז אם יש צום, כל, ממון, זה עומד לנו, מציל אותנו. לכן, אומר אבל, אז למה כתב בפסוק קץ שם לחושך? כך שואל הגאון מוילנה גם. גם הוא אומר ש...
שאלו תלמידיו, כתוב בגמרא, תרבי לעשר הגדול, מה נעשה ונתקיים בימי המשיח, בהבלי משיח, יש כעת הבלי משיח, מה עושים, מה נעשה, איך נחיה? אמר להם, תעסקו בתורה ובגמילות חסדים. שני דברים, תורה וגמילות. אומר למה, איפה השלישי? אלא אין להם כוח, מסכנים. צריך צום, צום כל ממון. וגם פה כתוב, כצם לחושך, רק קול וצום. איפה הממון? אלא אומר, אין בן דוד בא עד שתכלה פירוטה מן הכיס. היום אין פירוטה בכיס, יש רק שטרות, עם כל מיני דמויות של דמויות אפלות, לא עליכם. אז הוא אומר, זהו, שקלטה פירוטה מן הכיס, לכן כצם לחושך, נהיה קול וצום בלבד. אבל מקץ זה שלושתם, צום, קול וממון. שלושת הדברים האלה יחד, אלה מביאים את הגאולה. אבל יש עוד דבר שרמוז במילה מקץ. לא סתם הביאו לנו את שם הפרשה בשם זה. ממקוף צדי. אנחנו יודעים שהאדם שאחרי 120 שלו, מביאים אותו לבית דין של מעלה. אין אדם שלא נידון שם, כולם. גדול, קטון וגדול שם הוא, והעבד חופשי מאדוניו. כולם שם נידונים. אז אני מותו, נסעת ונתת באמונה, זאת אומרת, הכסף שלך היה של יושר, היה אמת, אמת, שקל זה שקל או שקר, מה היה? אז זה מסע ומתן באמונה, זה הראשון. שאלה שנייה, קבעת העיתים לתורה. האם היית לומד תורה כל יום באופן קבוע ולא עושה יום כן ויומיים לא? זיגזגים, מזגזג, זה דנים אותו שם בשמיים. וכן, אחרי זה שואלים אותו, ציפית לישועה. האם היית אומר כל יום מתי יבוא משיח? עכשיו הוא מחכה, מתי יהיה חיסון לקורונה? במקום זה, תגיד, מתי יבוא המשיח? כבר נתפטר. מחכה לזה. מחכה מתי יבוא הרופא. מחכה מתי יבוא עורך דין. מתי יבוא אני יודע מי. האוטובוס מתי יגיע. מה האוטובוס? תחכה למשיח שיבוא. ציפית לישועה? אז כל דבר צריך לספות מתי יבוא משיח. תאיר אותו שם. אז הוא אומר, זה פירוש מקץ. מקץ, מם, זה מסע ומתן באמונה. קוף, קבעת העיתים לתורה. צדי, ציפית לישועה. צריך שלושת הדברים האלה, אז יהיה קץ, שם לחושך. די. מספיק עם כל מה שיש לנו בלבולים מסביב וכו'. עכשיו, מה היה? פרעו חלם. מה הוא חלם? שבע פרות. למה דווקא שבע? למה לא עשר? למה לא שלוש פרות? ואולי פרה אחת מספיק. למה צריך שבע פרות? בולעות את השבע. אז במדרש כתוב שזה מוסר לנו, לאדם. שהאדם ילמד מוסר, השכל, וידע כמה צריך להכין את עצמו, ללמוד תורה ולעשות מצוות כדי לזכות לחיי העולם הבא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז אומר, הרי האדם, שלמה המלך כבר כתב בקהלת, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. הבל זה אחד, הבלים שתיים נהיה שלוש. עוד פעם אמר הבל הבלים עוד שלוש, שש. הכל הבל שבע, מה זה שבע? אומר המדרש, על האדם עוברים שבע תקופות בחיים. מרגע שהוא יוצא לאוויר העולם, עד רגע שהוא אומר סלאם עליכום. אז מה זה השבע האלה? החלק הראשון, שלב א', דומה למלך, נכון? כולם רצים סביבו ובאים לראות אותו, איזה תינוק,
איזה עיניים קטנות, איזה אצבעות יפות. ראיתי את הציפורניים שלו. לא ראיתי כזה, מים, כל אחד. תן לי אותו, תני לי אותו, אני אחזיק אותו, אני אעזר, אני טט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 
והוא כמו מלך, מסכן, אחר כולם עוזבים אותו, אבא, אמא שלו לבד, והוא צועק לה, למה הוא התרגל, מפנקים אותו כל הזמן על הידיים. אז זה קטן דומה למלך. זה תחילת החיים של האדם. מרגיש שהוא, מה שהוא בקש, נותנים לו. רק הוא צועק, מיד אמא רצה. באמצע התבשילים, באמצע האוכל, נשרף האוכל, הכל, אין פיצה, אין שקשוקה, הכל התקלקל. היא רצה לטפל בו. אז זה מלך. אחר כך הוא מתחיל לגדול, מתחיל לזחול בבית. אז דבר ראשון, איך אתה יודע שיש תינוק בבית? אתה רואה ארונות מטבח, דבוק עליהם סלוטייפ. אתה רואה את כל הארונות קשורים עם חוטים. מה קורה? הוא פותח את כל הדלתות. זוחל ברצפה, אז הגמרא אומרת, דומה לחזיר. חזיר הולך כל הזמן באשפה, הולך פה, הולך שם, הולך זה, הולך זה. חופר, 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 לא יודע מה מוצא. בקיצור, זה תקופה ב'. גמר, נהיה כבר ילד גדול, קונים לו כל מיני צעצועים ותזמורות וטטטה, והוא לוקח אוטו, עושה הן ואופניים. מה יש עוד היום? כל מיני, חכה, זה אחר כך, הוא קונה קורקינט. מסכן, אחד נפצע אתמול קשה. הזהרתי את אבא שלו, שאל אותי, אמרתי, אל תקנה לו. קנה לו, עכשיו הוא שוכב, מסכן טיפול נמרץ. שם יצילנו. ברכב, וכיסח אותו, שם ישמור. איי, איי, איי. קורקינט חשמלי עלק, חשמלי, שם ישמור. אז אתם שומעים, אז בקיצור, הוא מתחיל להיות דומה כעת למה? לגדי. גדי זה הילד של העז. הוא מקפץ, הוא לא יכול לעמוד מקום אחד, מקפץ. אז עולה על החלונות, עולה על איזה איפה, פתאום תראו אותו תלוי על הנברשת וצועק הצילו. וכאן זה הדרך, בולע גולות, מה לא? בר מינן, מה שיש לו, כל מיני איזה. היה תפסו אחד, והיה איפה זה, היה בהודו או בדרום אמריקה, דרום אמריקה. היה, פתאום היה לו איזה נפיחות בזה. לא יודע מה, הכניסו לו, סידרו לו באף, פתאום האף שלו התנפח. עשו בדיקה, התברר לפני 40 שנה שהיה ילד, לקח גולה, הכניס אותה בתוך האף, ופחד להגיד לאמא שלו, ונשארה הגולה באף למעלה, והתפתחה, והתפתחה, והתפתחה הגולה, וגולה על ראשה, טוב שלא עלתה למוח. ועשו לו ניתוח והוציאו את הגולה. השם הצילנו. אז זה דומה לגדי, זה משוגע, מקפץ, הולך מפה, הולך משם, מכל המקומות. אז זה מספר 3. אחרי שהוא גדי, יש מספר 4. מספר 4 הוא כבר נהיה ילד, יענו מהוגן, ככה טיפ טופ. אמא תקני לי נעליים, אבל עם נצנצים אני רוצה. ותקני לי מכנסיים כאלה, לא יודע, של קובויים וכל מיני חולצות וכל מיני זה, ומתלבש והולך כמו סוס. הסוס אוהב להיות ככה, אחרי זה גדל, אתה חושב והוא זה, גם הצרות גדלות איתו. מתחיל לקנות חולצות כאלה ומכנסיים כאלה מכל הסוגים, הכל תוצרת סין. הרמאים, הזייפנים, מספר 1, אפילו את הקורונה הם זייפו. מה שמה מן העולם. בקיצור, אז נהיה דומה לסוס, משתגע. כמה כבר עברנו? אחד היה מלך, 2 היה חזיר, 3 גדי, עכשיו סוס. הסוס, אחרי סוס, הוא מתחיל לחפש קלה. לחפש בחורה, הולך לחפש פה, לחפש שמה.
תמצאו לי, נו, מתנתן את אמא שלו, אני רוצה להתחתן. רוצה להתחתן, רוצה להתחתן, מצאה לו קלה, מצאה לו קלה, יופי, מטייל, נוסע איתה, אני יודע לאן, לשם, לפה, הולך לראות מפלים, לראות כל מיני זה. בסוף, אומרת, יאללה, קום בחור עצל, לך לעבודה. קום, מה אתה? התחתנתי איתך, אני אפרנס אותך. אני הולכת, היא שמה מניקור, עומדת מול הראי 3-4 שעות ביום, מצובעת פה. תבשל, שים על הסיר, אני שמתי על הסיר, תראה אם זה לא נשרף. ואיך תטפל בזה? אין, איך תקנה פיצות? כל יום פיצה. ונגמר הכסף. אז איך תביא, תעבוד, תביא כסף. אני מתחיל לעבוד, הכסף לא מספיק, מפזר צ'קים. נהיה דומה לחמור. דומה לחמור, עובד כמו חמור. עובד, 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 נולד לו ילדים. עוד פעם, המחזור שלי, מתחיל הילדים לגדול, מתחילים לגדול, צריך הוצאות, צריך לקחת אותם, חיסונים, אני יודע מה. בקיצור, מפה לשם, הכסף לא מספיק, הולך, גונב, לוקח, לווה, לא משלם, מפזר צ'קים, באים אליו, אלה, החבר'ה מהשם ישמור, שלא תדעו, שוק שחור, שוק אפור, שוק זה, ומפזר צ'קים וכדומה, נהיה דומה לכלב. מתחיל הוא לנבוח, הוא נהיה גם כן, אז דומה לכלב, למה חצוף, ואז מביא כסף. אז נהיה, אמרנו סוס, חמור, עכשיו נהיה כלב. נהיה דומה לכלב עד שמחתן את הילדים שלו, גמר לחתן את הילדים שלו, הוא ממשיך, צריך לנסוע חוץ לארץ. אז הולך, איפה כולם נוסעים לדובאי? משוגעים. נכנס להם הידק. עם מי שלא ראה את דובאי, אין לו חלק לעולם הבא. שתגעו. הולכים לדובאי לראות שם איזה... המקום הכי גבוה בעולם, ולראות איזה מלון שהוא בנוי עקום. זה אדריכל, היה לו עקמימות במוח, אשתו עקמה לו את המוח בלילה, אז בנה. בקיצור, הולכים לראות את זה, המקום הכי גבוה בעולם. הולכים, נוסעים ולא מקבלים אותם, אומרים להם זה, והם יודעים, והדובאי שם כל הקורונה. אבל אוי ואבוי אם תגיד שזה ארץ אדומה, אנחנו ננתק איתך את היחסים. אז זה ירוק, ירוק, אלק. איזה ירוק, איזה בטיח, זה הכל, יזהרו מן הצבועים. קיצור הדברים, טוב, אז זה נהיה, אחר כך נהיה זקן, חלס, לא יכול ללכת. לוקח מקל והולך, והוא מקופף, מסכן. שמו אותו, זרקו אותו בבית אבות, לא עליכם. השם הצילן, שתהיה אחרית טובה, אדם צריך להתפלל על אחרית טובה. ואז הוא דומה למי? דומה לקוף. דומה לקוף, ונשאר. אז הוא אומר, זה שבעה הבלים. כנגד זה שבע פרות, הוא ראה. פרות, לאדם יש גם כן שבע הנאות, כך כותב המדרש. הנאה של אוכל, יש אדם, יוציא את כל הכסף שלו על אוכל. מסעדות הכי מפוארות, כל מיני שפים, כל מיני זה. אני ברכתי שהכל? כן, אוכל וכולי וכולי וכולי. ויש, לא מעניין אותו אוכל. אני מעניין אותי משקאות. איזה משקאות הוא בקיא בכל המשקאות שיצאו בעולם. RPC, RPG, כל מיני אני יודע מה, ואחרי זה את המשקאות החריפים, ותי קר, אתה יודע מה זה תי קר? כל הברנדי למיניהם, יש בהם הרבה נסך, וכל מיני ג'וני ווקר, וכל מיני זה, וקיצור, משקאות, משקאות, משקאות. זה שני. שלישי, יש אחד אוהב מלבושים. כל חליפה חדשה שיוצאת, איפה הוא זה אסולין? הפסיק לבוא? כן, אפילו רישיון שייכנס. אז יש שם כל מיני שעונים,
כל מיני נעליים, כל מיני חגורות, עשוי מאור קורקודין וכדומה, אז הוא אוהב להתחתך לי, בעניבות, וואו וואו וואו. עכשיו בבית 3,569 עניבות. ועדיין לא שבע, ממשיך אוסף של עניבות. מלבושים, מלבושים, מלבושים. הוא אומר לו, הולך, יא אהבל, מה אתה מוציא כסף על בגדים? כמה בגדים יש לך בארונות שם? כל הבית מלא. בוא נצא לטייל. היית בצ'כיה? לא היית. פרנקפורט? לא היית. פראג? לא היית. היית בארגנטינה? לא היית. מפלי הניאגרה? אז הוא אומר לו, יש לו ניאגרה, חוץ מכבודכם. מה הוא צריך מפלי הניאגרה? השם ישמור. וכן עשה הדרך. אז הולך, מסתובב. אין מקום בעולם שהוא לא מסתובב. בקיצור, הולך לכל המקומות, טיולים, כל היום טיולים. יש עוד, עם מדריך, בלי מדריך, עולה על צוקים, עולה על, נכנס למערות, הולך לכל מיני מחילות, כל מיני מקומות, אפילו לחיזבאללה הלך, לכל המקומות. זה טיולים. אז כמה כבר אמרנו? אמרנו אוכל, משקאות, מלבושים, טיולים. אבל יש אחד, לא מעניין אותו כל זה. הוא אומר, אני רוצה בית מפואר, הולך, מחפש לו איזה גבעה באיזה מקום, כן רישיון, לא רישיון, בונה לו שם ארמון גדול וכמה קומות, יש 3-4 קומות מתחת לאדמה ועוד 7 קומות מעל האדמה, ומעל זה יש עוד קומות סודיות שלא רשום בטאבו. וכל הזמן הוא מסתובב בבית שלו, בארמון, יש פה חלון לכאן, חלון לכאן, כמו אחד בהולנד, אתה יודע מה הוא עשה? בנה לו ארמון, ויש שם, זה הולך על כפתורים. ויש לו 4 צדדים לבית, אבל לא 4, זה ארמון שנמצא על איזה גבעה. צד אחד הוא רואה את את הים, הוא מסובב, כל הבית, מסתובב, שמעת את זה, ידידיה? הוא לוחץ על הכפתור, מסובב את הבית שלו, רואה ים. זה יום שלם, הוא רואה את הים. ממש על שפת הים. ביום השני נמאס לו, מסובב את הכפתורים למדבר. ואז שם הוא רואה ג'ונגלים, יש לו שם כל מיני משקפות וטלסקופים. מסתכל, רואה טיגריסים. רואה נחשים, תנינים, רואה מלחמות בין הלוויה לבין ההיפופוטם. אתה יודע, ההיפופוטם הוא עקשן, אם מתחילים איתו. אין. הוא פעם תפס לוויה, תפס אותה בשיניים שלו. הרי הוא הולך, עולה לו ידיים, אין לו כלום. הוא שמן, שמן, שמן. אין שמן בעולם כמו. אז הוא תפס את הלוויה, חוות אותה 3 פעמים, למה בא הפריע לו. והעיף אותה, ואחרי זה פעם השלישית, העיף אותה אולי 0.5 קילומטר. אז הוא מסתכל, רואה, מבסוט. עכשיו, הצד השלישי הוא רואה יער. כל מיני עצים, כל מיני אילנות וציפורים, מצייצות וכדומה. הצד הרביעי רואה בתים וחנויות וכבישים וקשרים. זה משוגע. הוציא את כל הכסף שלו על ארמון הזה. מה יהיה? בסוף יום אחד הוא מת. לוקחים אותו למעלה ושם בכף הקלה. הוא רואה דברים מאוד מאוד מעניינים. מבקר את ערפאת, מבקר את רנטיסי, אנטיוכוס. כל פעם יש איזה סיורים מעניינים שם. קיצור הדברים, אז זה אחד מחפש בתים, בית מפואר הוא רוצה. ארמון. ואילו, אז כמה היינו כבר? 5, נכון? עכשיו השישי, הוא רוצה נשים, בר מינן, מחפש אישה. הוא כבר בגיל 80 עדיין הוא מחפש אישה. והוא מסתובב בכל העולם. פעם הוא הולך עם סינית, פעם הוא הולך עם יפנית, פעם הולך עם... הוא לא יודע אפילו מה זה, זה היה איזה... לקחו איזה תנין, אותו לאישה, והוא הלך איתו. עד שגילה שזה...
והשביעי רק כסף. הוא יש לו כספות, כל הבית שלו כספות. צד דרום יש כספת ומלא דולרים, ההוא שמה ינים, ההוא שמה, יש שמה פרנקים צרפתיים, ולק יצא מהמחזור, ההוא סטרלינגים. וכן אז זה הדרך, אוסף, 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 זהב, כסף, נחושת, כל מיני ממון. זה שבעה מיני הנאות, ושבעה משוגעים יש בעולם. אומר על כולם, זה סימן של הפרות האלה, ותבלענה, הפרות הרעות, את שבע הפרות, מה הבא, מת, גמרנו, שמים אותו בקבר, אין לו שם אפילו 400 היום אין לו, שם יצילנו. אחרי זה ראה פרעו, ואין פותר אותם לפרעו. אבל רגע, שאלו המפרשים, הרי כל החלומות הולכים אחר הפתרון. אז יש פתרון ויש פותר, הרי פותרים היו, אבל איך הגמרא אומרת, פותרים היו, אבל לפרעו לא היה, כי זה לא שכנע אותו. אז אומר, אלא כדי שהחלום ילך אחר הפתרון, צריך שני תנאים. אחד, שהחלמן, זה חלמן, נכון? אחד שאוהב חלומות. החלמן הזה צריך שיאמין בפתרון, לכן אסור לו להאמין, אם הוא מאמין הוא הרבה עלי, גמרנו. צריך שיאמין בפתרון. שתיים, גם אם מישהו פתר לו, ואתה אומר כל החלומות הולכים אחר הפתרון, אם יבוא אדם חכם גדול ואיש מלומד ויודען וגאון ויפתור לו בפתרון יותר מוצלח, והוא יאמין לו, אז הוא יכול לשנות את זה, את הפתרון, לפי הפתרון של האיש החכם. אז זה שני תנאים, כך כותב אברבנאל, יש בפתרון. אז יש פתרון כזה ויש פתרון כזה. אז אין פותר אותם, היו פותרים, אבל פותר לפרעו לא היה. לא היה לו את השניים האלה. אז מה היה עכשיו? פרעו כבר לא יכול לסבול. גמרא אומרת שהוא הלך והיה גוסס, התחיל לגסוס. עד שראה שר המשקים את פרעו במצב כל כך חמור, אז שר הרשע פתח את פיו והתחיל להגיד לו, את חטאי אני מזכיר היום. מה זה את חטאי? חטאו, חטאי, מה זה חטאי? הרי מה הוא עשה? הוא הביא לפרעו כוס של יין, והיה שם על הכוס זבוב, נכון? כך הגמרא אומרת. בשר האופים גם כן היה איזה ג'וק שם בפנים, בתוך הלחם. מה היה? אבן. אבן היה, בסדר. אבן שנהייתה ג'וק, או ג'וק שנהיה אבן. בסדר, אין מחלוקת. ושם אצל שר המשקים היה זבוב. אפשר המשקים הוא לא השם, נפל הזבוב, בא, טס, אבל הוא יצא לחסות את זה, אבל מסרי, אין מה לעשות. אני בגול דקדי חגה, מסרי זה וואי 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 וואי. ואילו השני, האופים, היה שם, הוא היה צריך לנקות את לדעת מה הוא עושה. אז בקיצור, הוא אומר לו את חטאי, מה זה את חטאי? אלא תחזור אחורה לפרשה הקודמת, מה כתוב? שם את יוסף בבית הסוהר, מקום אשר אסירי המלך שם אסורים. מה המשמעות של הפסוק? מקום אשר אסירי המלך שם אסורים. אלא יש מחלקה מיוחדת, מחלקה סגורה. זה רק יוצאי המוסד ואנשים שיודעים סודות מדינה נמצאים שם. למה? יש פחד שמייבוא איזה מדובב ויוצאים ממנו סודות. כמו מרגל האטום, אתה זוכר אותו? עליו השלוש. אז זה צריך להביא אותו, איפה שמים אותו? באגף האיקסים. יש אגף, קוראים לזה אגף האיקסים. ואז הוא שמה, אז יוסף, כמה שהוא היה אדם חשוב, שמו אותו מקום אשר אסירי המלך שם אסורים. שר המשקים גם כן שמו אותו שם. למה?
הוא היה באותה מחלקה עם יוסף הצדיק. הרי הוא ראה אותם בבוקר ואינם זועפים. מפני שהאמת זה לא היה הסיפור של הזבוב. היה לו סיפור אחר. היה לו סיפור אחר. היום כבר מתחילים להתעסק עם זה קצת. איך קוראים לזה? הטרדה. אתם יודעים כבר מה. הוא הטריד את הבת של פרעה. הוא היה איתה עם הבת של פרעה. אז פרעה לא היה לו נעים להגיד שהוא עשה כך וכך עם הבת שלו, אחר כך הלכלכו את הבת שלו. אז מה הוא אמר? הוא תפס אותו בסיפור של הזבוב. אז לכן הוא אומר לו, את חטאי אני מזכיר היום. שני חטאים. האבון העיקרי שעליו הוא נידון בדלתיים סגורות, זה היה על ההטרדה. והאבון שזה היה יותר מסופר בחוץ ובתקשורת, זה היה העניין של הזבוב שנפל לתוך היין. לכן הוא אומר, את חטאי אני מזכיר היום. ותראה כמה הוא רשע, הגמרא אומרת, בואו ראה כמה רשעים הם, שאין טובתם שלמה, ארורים הרשעים. פרעה קצף עליו אדם, שם אותם במשמר, ושם איתנו, הוא אומר לו, נער, תראה כמה תוארים הוא נותן ליוסף, נער, עברי, עבד לשר הטבחים, נער, ונער לא יכול לשלוט במצרים, עברי, הוא לא תושב הארץ, אין לו אזרחות, אפילו אזרחות פורטוגזית אין לו, כלום. היום יש, תוציא דרכון אירופי, עושים עליך כסף. נוציא דרכון. הם משוגעים, משתגרו, היום העולם משוגע. מכל דבר עושים כסף. אז זה נער עברי, עבד. ויש בנימוסים של מצרים, יש שם חוק, בחוקה, עבד לא יכול למשול. ועוד לשר הטבחים. שר הטבחים זה עבודה בזויה ביותר. כל הזמן זבובים ודם ולכלוך וזוהמה, אז לא מתאים. תראה כמה הוא עשה על יוסף, כמה דברים. ואמר לו, ומה עשה פרעה? לקח אותו ושם אותו, ולא עזר לו, ויריצו מן הבור. למה? נגזר עליו, די, לצאת, קץ, שם לחושך. כל תכלה ראיתי קץ. זאת אומרת, יש מעשה עם רב יוסף מבריסק, עליו השלום. פעם אחת היה איזה יהודי אחד בעיר שלו שהיה כל הזמן מתקוטט עם איזה צעיר. הצעיר אחד היה חריף מאוד והיה מתקוטט עם העשיר הזה. כלומר, העשיר הזה היה קמצן והיה עושה דברים גם לא טובים. אז זה הצעיר הזה כל הזמן היה רב איתו. היה רב איתו. בסוף, מה עשה העשיר הזה? הייתה לו בת, לקח את החתן הזה לחתן. אז הלכו לרב יוסף מבריסק, אמרו לו, מה קורה פה? שני אויבים, איך הוא לקח חתן את האויב שלו? אומר, לא הבנתם, דווקא בגלל שהוא אויב שלו הוא לקח אותו. למה? עכשיו הוא לא ידבר עליו. עכשיו אדם לא מדבר על חמיב, הוא ישתוק. הוא רצה להשתיק אותו, לא יודע איך להשתיק אותו. אז קנה אותו, אמר לו, בוא אני אתן לך בית, אתן לך את הילדה שלו. ילדה שלו גם אחת סקפית כמו, אז חיתן, מצא מין את מינו, חוזר ונעור, חיתן אותם וזהו ונהיה שקט. אז זה קנה שתיקה. להבדיל גם פה, מה הוא עשה? הוא לקח את יוסף כדי שיוסף לא יספר עליו ויגלה עליו גילויים, אז ייקח אותו כעת וישים אותו. ולקח אותו יוסף, לקח אותו פרעה, מיד וכתוב ויגלח ויחלף סמלותיו. שואלים המפרשים, מה זה ויגלח? הרי יוסף קיים את כל התורה כולה. באיזה יום זה היה שהוא יצא מבית הסוהר? בראש השנה, אנחנו אומרים בפירוש. היום קראנו, תקעו בחודש שופר בכסף ליום חגנו, כחוק לישראל הוא משפט אלוהי יעקב. עדות ביוסף שמו. מה זה ביוסף? היה שמו יוסף, בא מלאך גבריאל בלילה, הוא היה רבו של יוסף. הוא והמצאו האיש והנה טועה בשדה, ויאמר לו את אחי אנוכי מבקש, זה היה גבריאל. וכך כותב הרמ"ק, גבריאל היה רבו של יוסף הצדיק. אז גבריאל בא בלילה
נתן לו קוד, אמר לו בוא אני אגלה לך את כל השבעים שפות. נתן לו עוד ה' בשמו, אמר לו מהיום קום יוסף יהיה הוסף. וההה הזו היה יודע את כל לשון שבעולם, ולא רק כל לשון, כל חוכמה, מדע, אתה רוצה, כימיה, אלגברה, מתמטיקה, הכל ידע יוסף. היה חכם ונבון, לא מה, אין נבון וחכם כמוך. אז לקח אותו, אז הוציא אותו מן הבור, והגלח. עכשיו איך מותר? אז תרצו על ידי גוי וכבוד מלכות, ככה המדרש אומר, כמה שזה כבוד מלכות, לא יפה. ויוסף כל אותם שנים היה נזיר, השאיר את השיער שלו גדל, פרא. אז למה? כי הוא ידע שאבא שלו מתאבל עליו, הוא תיאר לו, הוא ידע כמה אהבה הייתה בינו לבין אביו. לכן, אז לא הסתפר. עכשיו לא יפה להביא אותו ככה למלך, הביא אותו על ידי גוי, סיפור אותו. אומר על ידי גוי, עכשיו גידלת את הקושייה. הרי אסור להסתפר על ידי גוי. יש לנו הלכה בשולחן ערוך, נכון? שולחן ערוך יורד היה, כותב פירוש. אסור ללכת על ידי גוי, למה? חיישנן שמיהרוג אותו. אז הגמרא מתרצת שבדבר, אדם חשוב, שני, אדם חשוב שהולך אצל גוי, או אם יש ראי, והוא רואה בראי, כי הוא לוקח סכין עם מחשמו, ומתחיל לגלח לו שם מאחורה, יכול לחתוך לו את הצוואר. בשנייה אחת. אז זה אומר, אדם חשוב שני, אבל עדיין, טוב, תרצת לי את התירוץ הזה. אבל יש בזוהר, כותב, שאסור ליהודי להסתפר אצל גוי. זה גם בימינו. למה? אם גוי מספר יהודי, מעביר ממנו צלם אלוקים. לכל אחד מאיתנו, אנחנו היהודים, אנחנו עשויים בצלם אלוקים. הגויים זה צלם של קופים וכל מיני בעלי חיים, גם חיות. אתה יכול ללכת, תראה גויים, איזה פרצופים, ארמנן. לך תראה, עוד מעט יעשו הכתרה לביידן, ותראה איזה פרצופים יש. אז הוא מעביר ממנו את הצלם, ומתערבה בו צלם של גוי. אז איך מותר? אלא, הרב חמדת ימים עליו השלום כתב, שיש בשם הארי תקנה. אם אדם נמצא, נגיד לא יספר חודשיים, שלושה. די, כבר חג הגיע, עוד מעט תפירת העומר. מה יעשה? אז הוא הולך, יש רק גוי. אז יש תקנה. אומר רבנו הארי, תשב על הכיסא של הספר ותגיד את הפסוק, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, ותכוון אלוקים א', א' למד, א' למד כ', א' למד כ' יוד, א' למד כ' יוד מן. תכוון, שאתה אומר, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, ואז לא יוכל הגוי לערב את הצלם שלו בצלם שלך. והצלם היהודי יישאר עליך. אז אומר, יוסף ידע את כל זה. גבריאל לימד אותו את כל התורה כולה. ואת כל הסודות, גם את הסוד הזה, גילה לו. לכן לא היה פחד. וזה הטעם שאונקלוס, במקום לכתוב ויגלח, וגם בארמית זה גילוח. גילוח זה בארמית. ויגלח ויחלף סמנותיו. אז הנה אני אקרא לכם את זה בפסוק יוד דלת. כתוב שמה, ושלח פרעו, וקרא ית יוסף. והרהיתו היא מבית אסירי. וספר ושני כסוטה ועל לבד פרעה. מה זה וספר? אלא מה ההבדל בין גילוח לתספורת? גילוח זה בסכין, זה קלבסה, כמו שיש כאלה היום הרבה משוגעים, יש, אתה רואה אותם גלוי הראש, אתה יכול כמה עולה סיבוב תשאל אותו חלק. אבל תספורת זה עם מספריים. אז לכן אונקלוס תרגם שהוא עשה תספורת. מה נפקא מינה? אלא יש לנו במסכת נזיר כתוב שמי שנזיר אסור לו להסתפר. אבל מה אסור לו? גילוח אסור לו. אבל תספורת
מדאורייתא מותר. אז לכן כאן אצל יוסף וספר, כיוון שהוא סיפר אותו במספריים ולא בסכין, אז זה היה מותר, זה הסיבה שאונקלוס כתב כך. אז אם כן יש לנו כמה תירוצים. אחד שהוא שם שומר, אז היו איתו הקצינים, כל הקצונה הבחירה באה איתו עם יוסף הצדיק והביא אותו לספר. שתיים, הגוי הזה היה לא עובד עבודה זרה, אלה מאותם שהתגיירו. אברהם אבינו גייר את האנשים. מה הוא גייר אותם? קיבלו עליהם שבע מצוות בני נוח, אז לא עבדו עבודה זרה. לכן תראה אחרי זה יוסף שולח לאבא שלו חביות יין, וכתוב יין שדעת זקנים נוחה ממנו. איזה יין? זה יין נסך. אלא התירוץ הוא, עשו אותו אלה שהיו במשמר של פרעה, שהיו אנשים שלא עובדים עבודה זרה, אז הם לא עושים יין נסך. אז זה היה, וזה לפני מתן תורה. אז זה תירוץ שני. תירוץ שלישי, רק תער, אבל מספריים מותר. תירוץ רביעי, יש אומרים, מלאך בא וסיפר אותו. לא גוי. מלאך בא בדמות גוי, כמו חרבונה. מכיר את הסיפור עם חרבונה? אותו דבר. חרבו דרב. ותירוץ חמישי, שהוא השתמש בשיטה של רבנו ארי. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, וכיוון א', א', ל', א', ל', כ', א', ל', כ', י', א', ל', כ', י', מ'. אז זה נקרא אלוקים בריבוע. אגב, פרעה מה אומר לו? בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. מה זה בלעדיי? מה הוא רצה להגיד לו בלעדיי? כיוון שיוסף, הוא אומר ליוסף, אין נבון וחכם כמוך. ואילו יוסף אומר לו, לא, אני אגיד לך, אבל בשם השם, מה שהקדוש ברוך הוא יגיד, אני אין לי חוכמה שלי, אני לא חכם, אני אדם פשוט, היה ענוותן. והפרעה אומר לו, תשמע, אני יודע מה זה חכם, מה זה לא חכם. ענבה, תעשה אצלך בבית, אצלי אין ענבה. מה? מגיע מדובנה אומר, היה מעשה, היה פעם אחד עשיר, קמצן. כל העשירים קמצנים. היה קמצן מאוד העשיר. ולא היה נותן צדקה. כל פעם שבאים אליו, פעם יש קלה, פעם יש חתן, פעם יש משפחה מרובת ילדים. אומר, אין לו, יש. אז היו יודעים, כבר לא יודעים את השם שלו. אומר, בוא נלך לזה שאומר אין לו. כל הזמן זה הסיסמה הייתה שגורה בפיו. יום אחד, היו באמת במצב קשה, היה, כל העיר הייתה במצב לא טוב. אז, והוא היה לו כסף, והיה כסף ועובד, בתחרושת, פועלים, והכל הולך מצוין, המסחר שלו עובד טוב. אז הלכו קבוצה של איזה חמישה מטובי העיר, אמרו נדבר איתו. אז הוא, אמרו למה, נלך אליו לתוך העבודה, הוא לא יכול להגיד אין לי. למה? אנחנו נלך, נעשה סיור, נגיד אנחנו רוצים לעשות סיור בעסק שלך. כאילו רוצים לקנות ממנו איזה משהו, סחורות, אז ראו את המחסנים, ראו את תהליכי הייצור ומכונות הייצור. הוא הכין פה מכונות ייצור חדשים, הביא מגרמניה, פה הביא מצ'כיה, פה הביא מארצות הברית, פה הביא מסין, ופועלים לרוב. ושאלו את הפועלים, קבלים מזכורת? כן. ולא באחד לחודש, עוד לפני זה, ב-27 בדצמבר הם מקבלים את המשכורת. וזה עכשיו הוא לא יכול להגיד אין לי. אז באו, ישבו איתו, אמרו לו, תשמע, אנחנו באנו בשביל צדקה, יש כך וכך, עניים, הביאו לו את הרשימות, תפרנס אותם אתה. אמר להם, מה אתם חושבים שאני עשיר? נכון שאתם רואים שיש לי כל בית חרושת הגדול הזה, אבל זה הכל ממושכן, והכל... אני... עשיר כמו, אמר לו, תשמע אדוני, איתם אתה יכול לבלף אותם, לספר להם סיפורים, אבל איתי אתה לא יכול לספר סיפורים. מי שעושה עסקים, והוא לווה, הוא לא לווה את רוב הכסף הוא לוקח בהלוואה. רק משוגע עושה דבר כזה.
הוא יכול ליפול ביום אחד, אלא 20, 30, 40 אחוז יכול לקחת באשראי, אבל לא הכל באשראי. אז אתה לי אל תספר סיפורים. בוא אני מתערב איתך, 60 אחוז זה שלך. אז תיתן מזה. ואז החלנות. אומר גם פה, אמר לי יוסף הצדיק, נכון, אתה אומר לי, הקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה. אבל הוא נתן לך, יאב חוכמתה לחכימין. אתה חכם, והוא הוסיף לך עוד חוכמה. כך. שמעון. כן. אז בקיצור, אחר אמר לו, בן עדיי, אלוהים יענה את שלום פרעו. זה הסיבה. אחר כך פרעו ממשיך ואומר, לא ראיתי חהנה. בכל ארץ מצרים לרוע. מה זה לא ראיתי חיינה? אלא הגמרא אומרת שהחלום הולך אחר הרהור הלב, שאדם מהרהר מה שחושב בלילה או מה שחושב ביום רואה בלילה. אם כן, עכשיו יבוא ויאמר, אולי אתה ראית פרות כאלה? אומר, לא, אף פעם לא ראיתי פרות כאלה. והגמרא אומרת במסכת ברכות, תדע שזה כך, שאדם לא רואה חלום, נחש, טס באוויר עם כנפיים, אין דבר כזה. ולא רואה נחש כקורת בית הבד, זאת אומרת נחש עווה כזה. יכול להיות עווה, עווה, אבל לא עווה בצורת קורת בית הבד, כמו עמוד של לא יודע של מה. זה לא יכול להיות. אז לכן רואים דבר שהוא הגיוני, לא דבר שהוא בלתי הגיוני. לכן פרעה אומר, לא ראיתי כהנה. טוב, אחרי זה מה עשה? סליחה? לא, אני חושב שחלם את החלומות שלו. מה החלומות? שהירח והכוכבים משתחווים לו וכל זה, אז מה הוא כן ראה את זה לפני? שמש וירח. לא, אז אפשר להסביר, יפה, הוא מקשה קושיה יפה. איך יוסף ראה שמש, ירח וכוכבים משתחווים? הוא ראה את המלאכים שלהם. הממונים עליהם באים ומשתהבים לו. זה כמו שאמר שמש בגבעון דום. את מי הוא השביע? את המלאך של השמש. וכן רבי פנחס בן העיר, נהר גינאי. את מי הוא השביע? הוא השביע את המלאך. הוא קרא למלאך שממונה על מלאך גינאי, הנהר. אמר לו, אם אתה לא חוצה לי את הדרך, אין לך מה, אתה לא תעבור מים בך לעולם. גוזרני עליך שלא יעבור בך. אז תמיד הם היו תופסים את המלאכים הממונים. אז זה גם כאן, הממונה. עכשיו, היה עוד דבר אחד, הביש אותו בגדי שש. מה זה בגדי שש? פשטן. כמו שכתוב, ושש ועיזים בתורה. עוד מעט אנחנו נגיע ספר שמות בגדי הכהונה. מה זה שש? פשטן. מה העניין? למה הוא הביש אותו בגדי שש? מה זה מעניין אותנו שהתורה מדגישה? וגם... למה קראו לזה שש? אז למה קראו לזה שש? במדרש אומר, יש שבעה כוכבי לכת. שצם חנקל, שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. התורה אסרה לעשות שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. הפשתן שולט על שש מזלות, שהם חמה, נוגה, כוכב, לבנה, שבתאי, צדק. אלה השישה. על מאדים לא. מאדים זה כנגד זה צמר. לכן התורה אמרה, אל תיקח צמר ופשתים יחדיו, למה זה שישה עם הצמר, יהיה אש בנעורת, יהיה פיצוץ. זה מסוכן. לכן יש בזה סכנה. ידוע פעם אחת לפני איזה 200 שנה, מובא בספרים, שהיה באיזה אונייה, אולי יותר, 300 שנה, היה בזמן הגאון. אז היה שם באיזה אונייה, פרצה מגפה, משונה מאוד. והמגפה באה מכל מיני תולעים שפתאום נבראו והיו מהלכים בתוך הבגדים של הבני אדם. וראו שליהודים שהיו באונייה לא פגעה המגפה. אז רצו להעליל על היהודים, שכאילו היהודים הם עשו את המגפה. בסוף התברר, בא איזה אחד גוי שהיה מדען, הקר, מצא שהם היו לובשים שעטנז. ומהשעטנז נוצרו התולעים האלה,
והתולעים האלה עשו להם את המגפה. ואילו יהודים נזרים לא ללבוש שעת נעז, לא פגע בהם המגפה. אבל לא בגלל זה התורה אמרה, התורה יש סיבות אחרות, יש סיבות יותר פנימיות. אז מה העניין של השש? אומר רבי אברהם אזולאי, לא עליכם ולא יבוא ולא יהיה, נפטר אדם מלבישים אותו בגדי פשטן. למה בגדי פשטן? כדי שישמר מהמזיקים, שהשדים והמזיקים והרוחות רעות לא יבואו להזיק לו. וכן אדם שיש לו להבדיל ילד קטן, והוא הילד כל פעם חולה והוא רוצה שהילד יהיה בריא, יקנה לו בגדי פשטן. היום אין פשטן. אולי בטורקיה, וגם זה בספק גדול. פשטן נקי, ואפילו חוט אחד לא יהיה תופר מסוג אחר. זאת אומרת, אפילו הלולאות של והכפתורים לא יהיו מחוברים עם חוטים אחרים. הכל חוטי פשטן, על טהרת פשטן. כך צריך להיות. ואז, ולכן המת, לא עליכם, מלבישים אותו בגדי פשטן, אבל פשטן טהור, שאני לא יודע אם יש את זה היום. היה פעם, לפני 40 שנה, עוד היה אפשר להשיג באיזה מקומות מסוימים, וזה הפשטן טהור, הוא שם אותו למת, וזה שומר את המת שלא יקרה לו איזה אסון או איזה דבר. פרעו ידע שבמצרים יש מלא כישופים, חתומים, כולם חשבים. יחשפו את יוסף, הוא פחד עליו, לכן הלביש אותו בגדי שש. זה בגדי פשטן כולו, מרגליו ועד ראשו. יש אחרי זה זהב, שם עליו ועוד רבית זהב וכדומה, אבל הבגדים שנוגעים בגוף היו כולם מטהרת הפשטן. וקרא את יוסף צפנת פענח. למה? הוא רצה לקרוא לו שם מסרי, לא שם של יהודי. הצפנת פענח. מה זה צפנת פענח? מפענח הצפונות, כך ראשי אמר. אבל צפנת, אם תסתכל כמה יוצא גמטריה צפנת, 620. כתר. זה צפנת. פענח גמטריה יצחק. שמונה הוויות. אז הוא אמר שזכות יצחק אבינו תעמוד לו ליוסף הצדיק, כי הוא היה חי בחיים כשהוא נמכר. וגם שיהיה לו כתר, הוא חכם, מפענח הצפונות. יהי רצון שזכות יוסף תעמוד לנו. אנחנו מדליקים נר לכבוד רבי מאיר בעל הנס. למה? כי היום היה ראש חודש. כחנוכה מדליקים נר לרבי מאיר. המקור זה נכון שכתב את זה רבי נשחי, וגם כתב את זה רבי אליעזר פאפו, אבל הראשון שכתב את זה רבי אליהו הכהן האיתמרי מאזמיר, עליו השלום, לפני 400 שנה. אז הוא כתב להדליק נר לכבוד רבי מאיר בחנוכה. אנחנו כעת מוכרים נר לרבי מאיר, בעזרת השם יהיה טוב בשביל זיווגים, בשביל בנים זכרים, של רפואה שלמה, של הצלחה בעסקים, בשביל נגד קורונה ובעד כל הדברים הטובים שבעולם. שיהיה לכם כל טוב. נר לכבוד רבי מאיר, מי מתחיל? סיני, סיני לא נקרא. בוא תביא את הילד. ובחר.